טוב, בואו נראה לכם את הגורים הקטנים של דיקסי, מה שנולד. רגע, איפה פרידוש? פרידוש. לא, זה חתיכי. הנה את, שוטשה שלי קטנה. זאתי טוטי, טוטי נולדה ראשונה. טוטי, תעשי שלום. שלום יפוי שלי. הנה זאת טוטי שנולדה ראשונה, גדולה ויפה. אחריה נולד בייגלה, אני לא רוצה להעיר אותו, הוא ישן כל כך יפה. בייגלה. סוכוש. רגע, בואו תראו את הצבעים של בייגלה. אין יותר מדי, הוא יותר שחור. כן. בייגלה, תראה לנו אותך ככה. איזה יפה אתה בייגלה. יופי. אחריו נולד הקטנטני, מג'יק. מג'יק הקטן. מג'יק נולד רק 200 גרם, ועם חצי זנב. אבל מג'יק אנחנו אוהבים אותך גם ככה. אתם רואים? אוי, מג'יק. אל תתפרע לי בידיים. אוי, שקטן וחמוד. ומי בא בתור אחרי מג'יק? עצבן קטנה. עצבן נולדה אחרי מג'יק. תראו איזה יפיופה קטנה. אוי. היא לא באמת עצבנית, סתם קראתי לה עצבן. כי היא נולדה. אחרי זה נולד חתיכי. הנה חתיכי ישן. שלום חתיכי, תעשה שלום. שלום. עם האצבעות שלנו. איזה יופי עם האצבעות שלנו. שצריך להוריד זנב בסדר. חתיכי. ואחרונה חביבה, סיינשיין. בואי קטנה שלי. שלום, תגידי שלום עם הכתם היפה הזה שיש לך על הצוואר. זאתי סיינשיין. אוי, היא גם מגעקת, היא אכלה הרבה. הנה סיינשיין שלנו, יש לה זנב מיוחד. ויפיוף הקטנה. וזהו, הנה. כל הגורים שלנו, ודיקסוש. דיקסוש שהיא מאוד היפה. היפה שלנו.